למרגלותינו, מצד ימין מטווח של הפלוגה, מצד שמאל מחסה של העדר שרואה כאן באפיק הזה של נחל חדרה ששייך פה לחבר'ה למעלה. אחת הדרכים היותר נכונות בעצם לקפוץ שטח זה כמובן בעזרת עדר ונראה. האורנים שאתם רואים, ובעצם בכל הכיוון ההוא, לכיוון מערב, אנחנו נחזור דרך שם, זה סוג של... זה לא שמורת טבע, אבל זה פארק קקל. חלק מזה זה שמורת טבע של חדרה, יער חדרה מערב, ומי ששתל אותם זה קקל. למה משתלים פה אורנים? כי... בדיוק כמו... מה זה? אני אומר, למה שותלים פה אורנים? כי... זאת הדרך של קק"ל בעצם לתפוס את השטח, להחזיק בה בצורה כזו או אחרת, ואתם בטח חלקכם מכירים את הדיון הלא נגמר, האם אורנים זה נכון לשתול בארץ ישראל או לא נכון לשתול בארץ ישראל. מה שבטוח זה עץ חזק שמחזיק פה בלי סוף. אז אנחנו, מפה אפשר לראות את זה פשוט יחסית טוב, יורדים פה להפיק נחל הזה שהוא אחד מהיובלים של נחל חדרה. נחל חדרה נשפך בחדרה, מה לעשות? בגלל זה הוא נקרא חדרה. חדרה נקראת חודרה. איפה הוא מתחיל? הוא ממש... אגן ניקוז שלו מתחיל בעמק דותן. זה אגן הניקוז הכי מערבי שבארץ ישראל, זאת אומרת, מבחינת מאיפה הוא מתחיל ואיפה הוא נגמר. בסדר? יש לו אגן ניקוז שמתחיל בעמק דותן ונגמר בנחל חדרה, ואין לו חיבור לים. כן, ויש מדריכי טיולים שטוענים שעל זה כתבה המשוררת את השיר "ראיתי פעם חוף שנחל עזבו". בעצם הוא לא מגיע לים, והוא מחלחל הרבה לפני לחולות, והוא הולך לאיבוד. ואז תשאלו, רק רגע, אבל אני הייתי בפארק נחל חדרה וראיתי שם מלא מלא מים. חציבה. אז אם תסתכלו טוב טוב טוב, אתם תראו שהמים הם בכלל לא נוסעים, הם לא הולכים לים, הם הולכים אחורה, לצד השני. למה? כי המים, בעצם חברת החשמל עשתה את הפארק הזה כדי להשתמש במים של הים התיכון, להעלות את זה לטורבינות, לקרר את הטורבינות, ועל הדרך כבר עשתה את, את הפארק היפה הזה. איפה שם? המים הרותחים שם? בדיוק. עכשיו, מה שאנחנו בעצם... אגב, נמצאת איתנו פה חלוצה. מה קורה, אילה? אילה וגולן מקימים חווה חדשה בצפון השומרון, נכון? באזור של חריש? חרמש. אה, נכון. אנחנו נראה את זה היום, לא? אוקיי. יפה. ואנחנו יורדים פה למטה ומתחילים לטפס בשביל ג'יפים הנוח והיפה הזה. אני אעשה ספוילר. אדם זרטל טוען בתוקף שזוהי בעצם, שאנחנו נלך על דרך רומית. השאלה מה לדרך רומית ולאזור הבאמת לא מאוד מאוד מרכזי הזה באימפריה, לא יושב על איזה דרך ראשית, יש פה איזה סעיף מאוד מוזר שמגיע לנרבטה ובעצם מתחבר. הדרך הראשית שמחברת את האזור הזה בכלל זה הציר של מגידו, דותן, קיסריה, בסדר? מין ציר כזה עקום, והציר שמתחבר אליו זה בעצם הציר 60 שמגיע לדותן מכיוון סבסטיה, ציר 60 המערבי. והדרך הזאת היא לא קשורה לאירוע הזה, היא כאילו מנותקת, עושה פה איזה לופ כזה, מתחברת לדרך המרכזית וחוזרת אליה קצת יותר מערבה. אז מה הסיפור של הדרך הזאת? אדם טוען בתוקף שזה קשור למרד הרומי. בעצם הצבא הרומי, בשביל להגיע לנרבטה, היה צריך לסלול דרך ייחודית, ואנחנו נדבר על זה בהרחבה כשנראה את סוללות הדייק על העיר נרבטה. אז זה ככה מבחינת הדרך שלנו. נרבטה, איזה עיר זאת? כאילו, זה עיר רומאית? אז זו שאלה טובה. העיר הזאת יש בה מגוון תקופות. היא מתחילה, בכל אופן, די בוודאות מתקופת הברזל, המאה העשירית, והיא ננטשת במרד הגדול, ולמרות שאנחנו מצאנו בחלק העליון שלה גם שרידים ביזנטיים, שאנחנו לא יודעים בדיוק מה הסיפור שלהם, אבל זה עיר גם רומאית וגם עיר של תקופת הברזל.
אז כמובן שאנחנו נמצאים גם מבחינת ככה הדבר היחידי שפורח לנו, או כמעט היחידי שפורח לנו עכשיו, זה הקוצים. נגיד עליהם מילה אחת. קוץ זה לא, זה עלה שעבר בעצם מטמורפוזה, מין התאמה בסביבה. הקוצים פורחים בסוף הקיץ, בקיץ, בגלל שיש להם את היתרון היחסי, כן? הם רוצים, מה היתרון היחסי שלהם? שטח פנים קטן, והם פחות חשופים לעידוי, לקרינה, ולכן הם בוחרים לא לפרוח כשכולם פורחים בסבבה שלהם בפברואר, אלא אומרים, יאללה, אני זורם על יוני, אני אהיה לי קצת חם, אבל לפחות אני אהיה לבד, והמאביקים ימצאו אותי, ולכן הם בעונה הזאת. הקיץ, בעצם המילה קוץ, אולי יש לה הקשר עם קיץ, כן? וזה גם מתחבר לנו לערבית, בערבית איך אומרים קיץ? סיף, כן? סיף, מלשון סוף, כן? גם בעברית זה מתחבר מאוד, קיץ, קץ. קץ כל בשר בא לפניי. כי הקיץ, או בעצם העונה הזאת, אנחנו מתחילים להיכנס לסוף העונה, לסוף השנה החקלאית. כן, אנחנו עוד מעט נתחיל, או אחר כך אנחנו מתחילים מחזור חדש. מה קורה? יוגב. חבר יקר שגר פה מהראשונים. אז זה ככה סוג של הקדמה וגם קצת חיבור לשטח. אז כל מי שנדקר מאיזה קוץ, לא נורא. כבר רואים את האתר שלנו, את האתר שמה שנקרא שלשמו התכנסנו. אנחנו צופים ככה כיוון צפון מערב, באופק אפשר לראות את העיר חדרה, הבתים, אני אומר באופק אנחנו יכולים לראות את הבתים של חדרה, בסדר? חדרה באופק. הכפר פה זה נזלה, ויש לנו פה יישוב שאנחנו לא רואים אותו, יישוב יהודי, זה היישוב חרמש, אחד משני היישובים שנשארו כאן. ואתם מתחילים להבין מה הציר המרכזי של התנועה של צפון השומרון. זאת אומרת, זה חרמש, נבוד אותן, ויוצא בבקה, בקה אל גרבייה, בקה אל שרקיה, שתי הבקות שמחולקות בגדר ה... מה זה גרבייה? גרבייה. גרבייה זה מערב. שרקיה זה מזרח. בסדר? אז יש לנו שתיים. אחת בתוך תחומי הרשות הפלסטינית, ואחת בתוך תחומי מדינת ישראל. והציר המרכזי של האזור בעצם עלה דרך הבקות האלה ועבר דרך היישובים. זה היה הציר של צפון השומרון לפני תוכנית ההתנתקות. משם נסעו ליישובים האלה. אם כבר הזכרנו את תוכנית ההתנתקות, אז אחת השאלות הגדולות זה בעצם מה ההיגיון של התוכנית הזאת, כן? או מה ההיגיון שלה בצפון השומרון. אני לא מדבר עכשיו בהיבטים הפוליטיים, אלא מה הגה מי שהגה, למה הוא פינה דווקא את ארבעת היישובים הללו, גנים קדים, חומש וסנור. יכולים לעלות על דעתכם? אומרים שהיה איזה טעות שם, היה להם איזה טעות שפספסו את האחרים. טעות? כן, היה מה. חומש סנור היא לא אסטרטגית, חומש סופר אסטרטגית. גנים וקדים, נו אוקיי, אז חומש היא אסטרטגית. חומש אסטרטגית, סנור לא. אז למה לפנות אותה? חומש היא אסטרטגית, סליחה, אני אסטרטגית. הבעיה הייתה שכל התושבים הראשונים, שחילונים, הם עזבו, כי הרגו אותם עד ימין ועד שמאל. ואז רק בעקבות ההתנתקות באו בגרים של דתיים צעירים. אז גם אני הייתי צייר. ויפה גם. מה? וניסינו, ניסו להתיישב בחומש, אבל זה כבר היה מוכר מדי. אוקיי, אז אני חושב שהכיוון שאתה אומר הוא נכון, חקרה את זה... לא, אז חקרה את זה, יש יישובים הרבה יותר בעומק, שאם אתה מפנה אותם, אז אתה נותן שטח הרבה יותר אסטרטגי למדינה הפלסטינית שתקום, נכון? אם היו מפנים את יישובי גב ההר, זה היישובים שהיה שם רצף של 500,000 פלסטינים, כאילו, זה עולם אחר. הרבה יותר הגיוני לפנות את גב ההר, בהתנתקות. אז כתבה על זה עבודת מחקר יפהפייה, גברת שרה קוראלק, אתה מכיר אותה. וזאת הייתה שאלת המחקר שלה. והיא נברה והגיעה למסקנה שהיא חקרה יישובים, זאת אומרת איך התנהלו יישובים או איך מה מאפיין נקודות חוזק של יישוב, ובעצם גילתה שהשורש של העניין לא היה
דווקא הרצף, לאו דווקא היה הרצף הטריטוריאלי או שיקולים אסטרטגיים כאלה ואחרים, אלא מה שהיווה יותר משקל זה החוסן הפנימי של היישוב. והיא בעצם גילתה שהיישובים, כל ארבעת היישובים האלה שעכשיו הזכרתי, היו שייכים לאותה תנועה מיישבת של הירסטון. התנועה מיישבת של יישוב היא בעצם... סנור. מה זה? סנור גם? גם סנור לא היה בכלל יישוב. סנור היה... סנור היה... שנייה, אני אסביר. סנור הוא נקודה שאי אפשר להקים ביישוב בגודל של היישוב הזה. יש בו משהו כמו 200 דונם. זאת אומרת, אם אתה רוצה עכשיו להקים שם יישוב, אתה יכול להקים שם יישוב של 50 משפחות, טופ. זה לא היה מקום... זה היה בעצם גרעין הכשרה שמשם הגיעו לשם לכמה חודשים ואז עלו ליישובים אחרים. ובעצם מה ששרה חידשה או חשפה זה שבעצם לאורך השנים היישובים האלה היו מאוד מאוד חלשים, כי לא היה להם גב פשוט, לא היה להם מי שתמוך בהם, יעזור להם, יהיה הקשר שלהם למדינה. הם היו מאוד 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 חלשים ומוחלשים. וכשהמדינה רצתה לעשות ניסוי איך מפנים ישוב, אז היא באה לשם. בגנים, אם אני לא טועה, לא היה בן אדם אחד בפינוי. בקדים הייתה משפחה אחת בפינוי. אחת. גם חומש לא היה הרבה. בחומש היו המון. כי היו, לא, אבל שנייה, לא, כי זה, אני אגיד לך למה אתה לא מדייק, כי כל החודשים האלה היו שם חודשים ארוכים, כולל שהיה כתוב להם בתעודת זהות שזה שם, זאת אומרת, הם היו שם חלק שנה. אז נגיד שהיו שם תושבים. וסנור, סתם לצורך העניין, כי אני הייתי חייל בסנור, אז גרו שם שלושה אנשים. זה היישוב. אז זה ככה... סנור היישוב. סנור היישוב. אז זה קצת על הרציונל בסיפור הזה. ועכשיו אפשר גם להגיע לעוד היבטים היסטוריים עכשוויים מעניינים, שקשורים בכלל, כשאתה מסתכל על מפה צפון השומרון, אתה שואל את עצמך... בכלל שאני עם שקפיים, אני בשמש, כן? כן, אני מסתכלים עליי. אני אומר, אתה שואל את עצמך למה יש כל כך מעט יישובים בצפון השומרון, ולמה באזורים אחרים יש יותר, וכו' וכו'. אז זה לא שפשוט התחלנו ללכת מירושלים ושם שעצרנו, אז התחלנו להקים יישובים, או התחילה תנועת ההתיישבות, אלא תנועת ההתיישבות מוקמת בצורה מאוד מאוד מורכבת ומסובכת, וקשורה בראש ובראשונה לנושא של בעלויות קרקע. ומי שרוצה להרחיב על זה, אני חושב שיש הרצאת יוטיוב יפהפייה של בני קצובר שמדברת על זה. שני בגצים מעצבים את ההתייחסות של צהל או של המדינה לקרקעות ביהודה ושומרון, אבל לא המקום עכשיו להרחיב בזה מאוד, אלא רק להגיד שבצפון השומרון כל הנושא של בעלויות קרקע היה אחרת לגמרי. ככל שהולכים יותר ברומא, הבעלויות קרקע הופכות להיות פחות, זאת אומרת, פחות משוייכות באופן פרטי. בצפון השומרון, מי שהיה אחראי בעצם על הפרצלציה הזאת, הוא הביא את זה לדרגת סדר מאוד מאוד גבוהה, זה הבריטים. אחר כך הירדנים בעצם המשיכו בזה. עכשיו, למה הם עשו את זה הירדנים, או למה הם עשו את זה? הבריטים עשו את זה כי הם אוהבים סדר, הם באו מאנגליה, צריך להיות תפודה. למה הירדנים היה חשוב להם לרשום בעלויות קרקע לאנשים? כי לפי זה הרבה פעמים אפשר לגבות מס או יודעים איפה הבן אדם. זאת אומרת, אפשר להפגין משילות בצורה כזו או אחרת. ובעצם בצפון השומרון היה לנו חלקים גדולים שהם היו מוגדרים כשטחים פרטיים, ושם היה יותר מורכב להקים יישובים חדשים. והתנועה המחשבת, יש לה עוד יישובים? לבוד אותם, חרמש. גם אותם, כן, הרצינה שלך, גם אותם לוקים. אז זהו, אני חושב ש... שוב... זה מה שהתכוונתי, שהיה איזשהו טעות בגלל... הם לא כל כך מבודדים כמו השאר, הם היו עדיין יישובים שהיה בהם גרעין של 30 משפחות מקורי, 25-30 משפחות מקורי, והם לא רצו, נראה לי שהם רצו לסיים את הניסוי בארבע יישובים, עם אלה זה היה להם כבר מורכב כל האירוע הזה, אבל הם היו ממש הבאים בתור, כאילו זה היה די ברור. אז ככה, ונעבור לדברים יותר אופטימיים, דברים יותר היסטוריים. אנחנו בעצם כבר רואים את האתר שלנו, איך אנחנו, שנייה, עוד נקודה אחת חשובה, סליחה. איפה אלקנה אם ירצה להרחיב עוד טיפה, אבל אני
לא מבין מאוד גדול בגיאולוגיה, אבל אני יכול להגיד שבעצם אנחנו נמצאים ב... איך קוראים לזה? כמר אנבטה, נכון? גיאולוגיה. אז הכמר הזה, בעצם בניגוד למה שקורה בחלקים של ההר, בניגוד למה שקורה בשכם, הוא נחשפות פה דווקא השכבות היותר קרטוניות, השכבות שיותר אטומות למים, בחלק העליון של של הכמר, והאזור הזה באופן כללי הוא הרבה יותר עני במעיינות מאשר מה שקורה, נקרא לזה, עד חומש, פחות או יותר, בסדר? האזור של ההר עשיר מאוד במעיינות, יש לנו שכבות מחלחלות בחלק העליון, ושכבות, מה זה? של הקר של שכם, נכון. יש לנו שכבות מחלחלות בחלק העליון, ושכבות אטומות בחלק התחתון. בחלק הזה של צפון השומרון יש לנו הרבה יותר חלקים, זאת אומרת שבהם השכבה האטומה היא מלמעלה. וכשהשכבה האטומה היא מלמעלה, זה לא משנה שפה יורדים 600 מילימטר גשם ושם יורדים 600 מילימטר גשם, אין הבדל. מה ההבדל המשמעותי? פה זה לא, אין מעיינות שכבה, בסדר? אין לנו את האופציה של מעיינות שכבה. אין לנו הרבה מעיינות שכבה. מה כן יש לנו? הרבה פעמים יש לנו, בניגוד אגב גם לזה, יש לנו לפעמים גם בארות, שזה יחסית נדיר מאוד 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 מאוד. בהר, אבל יש לנו בארות בצפון השומרון, יש כאן באר אחת ליד שכם. אז זה ככה מילה כללית על האזור, אז בעצם מרכיב המים הוא מרכיב מאוד חשוב בכל נושא ההתיישבות, וזה גם נושא המחקר שלי בעצם, איך יישוב, או אסטרטגיות של ניהול מים בעולם העתיק, וזה מה שהרבה מאוד התעסקתי איתו גם בהקשר של חירבת אל חמם, נרבטה. נרבטה נקראת חירבת אל חמם, למה? כי בערבית, איך קוראים לשירותים, או למקלחת, או למקום שיש בו מים? המם. הערבים הגיעו לשם וראו שם בורות מים גדולים, אז הם קוראים לזה המם. ואם אתם, אם היה לכם את האופציה, או לכולנו הייתה את האופציה במפת ה-PEF, הרבה מקומות הם קראו להם את אותו שם גנרי כזה, כמו חירבת אל חירבת, תודה רבה על המקוריות, כזה, כל מיני כאלה. אז חירבת אל חמם נקראת ככה בגלל מאגרי המים שנמצאים בה, והיא ממש נמצאת כאן למולנו. מאוד יפה אפילו לראות את ההבדל בינה לבין גבעות אחרות. אני יכול גם להגיד למה אני חושב שיש הבדל. היא לא בולטת וגם לא מרשימה בכלל, אבל אפשר לראות אותה מכאן ולהבין על מה אנחנו מדברים. אז ממולנו ישנה חלקה יפה של זיתים, ו ממש מיד אחריה יש גבעה שהיא בעצם כאילו כיפה נסתרת כזאת, דתייה לייט, והיא מלאה בצמחייה ירוקה, כן? אתם רואים אותה? כן. זאת חירבת אל חמם, גבעה יחסית... עם המטה למטה? עם המטה על המדרון בצד ימין. כן. האמת היא שזה לא חירבת אל חמם לגמרי, זאת אומרת, יש יותר חירבת אל חמם אחת. זה חידוש מאוד מרכזי שבעצם סוג של גילינו במחקר שלנו. החלק, נקרא לזה, החלק הנוסף של העיר הפחות מרכזי נמצא קצת יותר דרומה, מעליה אנחנו נראה אותו. אז זה האתר שלנו, אתר קטן, משהו כמו, אני אומר, לא יותר מ-20 דונם האקרופוליס של האתר. מבחינת המבנים המרכזיים, אבל כמובן שהיא מסתרה את המדרונות וכבר מגיעה ליותר מ-60-70 דונם בחלקים התחתונים שלה יותר. ישנם, טוב, כבר נהיה שם ונראה את החומות שמקיפות את העיר. ופה אפשר לראות ממולנו את היער היפה הזה, זה שוב, זה שמורת יער חדר המערב, שדרכה אנחנו נחזור חזרה לכיוון מעוז צבי. היא נחפרה? מה, נרבטה? אז כן, היא נחפרה. נגיד אדם זרטל בסקר שלו, בעצם בסך הכל, מתוך כל מאות או אלפי אתרים שהוא סוקר בצורה מאוד יפה, הוא בוחר לחפור רק בשלוש, שלושה אתרים, סליחה. שלושה אתרים, אחד, חירבת אל חמם, שתיים, ניחוש. הריבה. דח יהושע. דח יהושע. והשלישי. כף הרגל. לא. תל אחוואת, ליד קציר, בקצה של קציר.
חרושת הגויים לשיטתו. כמובן כהרגלם של ארכיאולוגים חשובים מאוד, לא מפרסמים איזה דוח או משהו כזה חלילה, שיהיו מסודרים. רק על אל-אחוואת פורסם דוח מסודר. אבל על חירבת אל-חמאם יש לנו כמה וכמה מאמרים יפים, ואנחנו יודעים עליה לא מעט. זהו, נמשיך להתגלגל. בעצם הגענו לאתר. עכשיו, כמו שאמרתי, אי אפשר לראות הרבה מהאתר. מה שאפשר אנחנו נראה, וזה גם, אני מקדים ואומר, זה אתר מבחינה בטיחותית הוא מאוד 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 בעייתי. יש כאן בורות פתוחים שבלי שפות וכולי, מאוד מאתגר. בכל זאת אנחנו נעלה לגבעה של האתר, נראה את החומה, אולי נראה את הכניסה למערכת המים הברזלית, אבל מה שחשוב באמת, באמת זה ההסבר הזה. הוא האתר הזה, כמו שאמרתי, הוא בעצם התגלה על ידי אדם זרטל בסוף שנות ה-70, תחילת שנות ה-80, והוא עשה פה גם 4 עונות חפירה. בסוף העונות חפירה אני רק אגיד שאדם מזהה באתר הזה בעצם שתי תקופות מרכזיות. תקופה מרכזית ראשונה היא תקופת הברזל, הוא מזהה כאן חומה ושרידים מאוד מאוד משמעותיים מתקופת הברזל, והוא מזהה כאן שרידים מאוד משמעותיים של מערכת מים ומערכת של דייק רומית. עכשיו הדייק זה מה שעברנו בעצם? לא ראינו את הדייק, אני אראה לכם אותו מראש האתר. עכשיו, זה בעצם המחקר של זרטל. על גבי המחקר של זרטל, אני בעצם פרסמתי את המאמר הזה. הוא התפרסם במחקר שעשיתי פה ביחד עם בהתחלה עם דביר אבי, ואחרי זה עם המנחים שלי, עמוס פונקין ודוד בן שלמה, ובעצם חשפנו עוד כמה דברים. יש עוד מאמר שהתפרסם ושלחתי לכם אותו, התפרסם בעברית, ועוד שני מאמרים התפרסמו על האתר הזה, בעצם 3 מאמרים בסך הכל, והם כבר נותנים לנו, זה התפרסם ב-2023, אבל הוא התפרסם רק בגרסת הכתב, זאת אומרת הוא לא עלה לאינטרנט, כי רק אחרי שנה הם מעלים את זה לאינטרנט, הוא אמור לעלות בחודשים הקרובים לאינטרנט, רק המנויים קיבלו את זה, זה Israel Extradition Journal, זה המגזין לארכיאולוגיה הישראלי הכי ותיק בארץ. והתפרסמו עוד שני דברים, ובעצם אנחנו כבר מתחילים לדעת על דברים יותר, זאת אומרת על עוד כמה ממצאים שיש באתר הזה, וכבר נותנים לנו איזושהי תמונה הרבה הרבה יותר רחבה של ההיסטוריה של האתר הזה. אז דבר ראשון, בוא נבין מה בכלל אנחנו רואים, כן? אז זוהי תמונה, קצת קשה להבין, אבל זוהי תמונת לוויין. סליחה, לא תמונת, תמונת תצה. תצה, ממש לא רע בכלל. כאשר התמונה מוחזקת הפוך, זה האתר, בסדר? זה חירבת אל-חמאם, אוקיי? בסדר? עד כאן? זה החלק הזה של האתר, זה החלק הצפוני. התצה צריכה להיות ככה, בסדר? זה שם, וזה כאן, וזה הבדויה שראינו. כל המספרים האלה הם בעצם כל מיני ממצאים חשובים שמצאנו באתר. עכשיו, מה מצאנו באתר? ואחרי זה אני אעשה לכם סדר היסטורי. החלק הצפוני של האתר לא נחפר בכלל על ידי זרטל. רק נזכר, הוא כותב עליו כמה מילים, ואנחנו אמרנו מה שכתוב עליו... מה? הדרומי. סליחה, החלק הדרומי. לא כתוב עליו כמעט כלום. עלינו לפה, ליום קוצני ומהביל. עם חבר יקר שבאמצע האירוע גם נטש אותנו, השאיר אותנו פה לבד, היינו 3, נשארנו 2, והלך לחלץ את אשתו מלידה, כאילו אשתו הייתה בחדר לידה. ומה גילינו כאן? יכול להצביע על הגבעה? זה שם. בפתרונות כאילו? בראש הגבעה. עכשיו, מה גילינו שם? תגלית מאוד מעניינת, כי היא תכף תחבר לכם את ההיבטים ההיסטוריים. מה שגילינו פה זה בעצם יקב תת-קרקעי, שהוא שייך לסדרת היקבים שאנחנו מזהים אותה בארכיאולוגיה בשם בורות גבעון. מה זה בורות גבעון? כולם יודעים מה זה, נכון? בורות גבעון. בורות גבעון זה סדרה של בורות, שבערך בעומק של בין 2-3.5 מטר מקסימום, וברוחב של 1.5 מטר, לא מטויחים, עם מכסים. השערה הרווחת, למה קוראים להם בורות גבעון? כי מצאו אותם בפעם הראשונה בגבעון, של ג'אב. כמו בתלמון? כמו בתלמון, יפה. בחירבת איסה, גבעת היקבים. בחירבת איסה? שייח איסה. גבעת היקבים, בדיוק כמו שם.
עכשיו, למה הממצא הזה חשוב? הממצא הזה חשוב, הוא לא רק שהוא חשוב, הוא אפילו, הייתי אומר, מרגש. כי הבורות גבעון מתוארכים למאה המאה השמינית עד המאה השישית לפני הספירה. אילו, יש לנו פה עוגן משמעותי של התיישבות ישראלית או חקלאית רצינית בחלק הדרומי של האתר, מתקופת הברזל. זאת אומרת, לא רק חומה שמה שזרתה על מצא, ולמה זה עוד משמעותי? כי בעצם זה גם נמצא בחלק הדרומי של האתר. זאת אומרת, לא ידענו שהחלק הזה הוא חלק מהאתר. בסדר? העיר עצמה ללא ספק הייתה פה. איך אני יודע שהעיר עצמה הייתה פה? יש חומה. חומה הקיפה את העיר, וזה העיר. עכשיו, העיר עצמה מאוד קטנה. בוא נעבור שנייה לעיר עצמה ונדבר על מה מצאנו שם. מה מיוחד בבורות? מה הסיון? הבורות, מה עושים עם בורות גבעון? סליחה. בורות גבעון, יש על זה הרבה דיונים במחקר, אבל בוא ניקח את השיטה הקלאסית. בורות גבעון ככל הנראה שימשו לאחסון של תוצרת חקלאית, לרוב יין. מה הכוונה? היו שמים בתוך הבורות האלה קדים גדולים של יין, ובמהלך כל השנה, במקום שהקדים יהיו בחוץ, או היין הוא מאוד מאוד רגיש לשינוי טמפרטורה ולחמצון. תראה, לכל מי שפה לא יודע לשתות יין, אם פתחתם בקבוק יין, אנא סיימו אותו נכון. ביומיים הקרובים. זה כמו מיץ תפוזים או מיץ תפוחים או מה שזה לא יהיה. אחרי זה כבר לא יין, זה הופך להיות דברים אחרים, לא משהו שאפשר לשתות אותו. גם אם שמתם אותו במקרר, אז הוא יחזיק עוד איזה 24 שעות 48. זהו, יין זה דבר חי. בקום. לא מדבר על, על ינות מתוקים וכל מיני דברים שאסור לשתות. אני מדבר על יין יבש, אמיתי, טעים, יש טוב. יש פקק וקום. אוקיי, לא יודע, אף פעם לא ראיתי אחד כזה שעובד באמת, אבל נגיד, נגיד. אוקיי, אוקיי. אז בכל מקרה, גם בעת העתיקה ידעו את הדברים האלה, וחצבו בהרבה הרבה השקעה את הבורות האלה כדי לאחסן יין, וזה רק ממחיש לכם על החשיבות האדירה של תעשיית היין באזור. עכשיו, לא בכל מקום מוצאים בורות גבעון. בורות גבעון אנחנו מוצאים בעיר מרכזית, או במקום שהיה לו ערך מאוד חשוב, וגם מוסיף בעצם נופח לחשיבות ההיסטורית של האתר הזה. עכשיו, מה עוד ראינו באתר? רגע, הבורות האלה לא נמצאים בקרם? הם מחוץ לקרם? לא, הם לא בקרם, הם בעיר. אנחנו, מה שאנחנו עושים בעצם בעולם העתיק, ואתה, יש לך קרם, לא משנה איפה הוא, אתה חייב שליד הקרם יהיה גת. למה? כי אתה לא יכול לסחוב ענבים על חמור. תגיע בסוף, החמור יהיה רטוב ומסריח, ולא יהיה לך ענבים. אתה חייב לבצע את הסחיטה בגת, ואחרי זה אתה יכול לשנע את זה עם דברים כאלה ואחרים למקומות האחסון. אז או שאתה בונה שומרות בשטח, או שאתה שם בבורות גבעון. בורות גבעון, אגב, גם מעידים על יין מאוד מאוד איכותי, כי אתה לא שומר כל יין עכשיו, זו השקעה מאוד גדולה לבנות את הבורות. עכשיו, הבורות לא מטויחים, זה די ברור שלא ישתמשו בהם למים. אז זה נמצא נאמבר 1, והוא בעצם מאגן לנו את העובדה שהחלק הזה של העיר הוא בעצם חלק מהעיר בתקופת הברזל. זה היה בתוך החומה? לא, החומה היא רק פה. בסדר? עכשיו... איפה זה בפועל החומה? אנחנו תכף נראה אותה, בסדר? איפה עכשיו יהיה קרים כבר? שם. החומה לא מקיפה את כל העיר. בגבעון רבות מאוד על הקנקנים. פה נמצא משהו? אני לא עושה, לא, לא, לא. ברוב המקומות לא מצאו קנקנים. בסדר? רק בגבעון כמעט מצאו קנקנים. יאיר, זה התארוך של החומה. זה גם ברזל 2? כן. התארוך של החומה לפי זרטל הוא אפילו ברזל 1, או 100 עשירית על התפר. בסדר? כן, היקבים זה, אין לנו יקבים שהם יותר קדומים למאה השמינית לפני הספירה. בסדר? זה האירוע. עכשיו למה? מה? נמשיך גם לברזל 2, החומה. כן, כן. אבל בגדול זרטל טוען שהכי מוקדם זה ברזל 1. עכשיו אני רוצה להגיד למה זרטל שייך את זה, ולמה בעצם היקב הזה מחזק את ההשערה של זרטל. כאשר... שלמה מחלק את הארץ לניצבים, אז הוא מחלק את זה ל-12 ניצבים. לכל שבט יש ניצב, שחסר רק לשבט אחד ניצב. מי זה? שבט יהודה. שבט יהודה אין לו ניצב, כי המחקר טוען שהם לא שילמו מיסים, הם מקורבים למלך. אבל יש גם טענות אחרות. ואלה שמותם, ועל זה בעצם מתחיל המרד, ואלה שמותם, מה שאני מכיר עכשיו, ספר מלכים א', פרק ד', פסוק ח'. ואלה שמותם בן חור בהר, בהר אפרים, בן דקר במקץ ובשעלבים ובית שמש ואילון בית חנן, בן חסד. כן, אנחנו עוברים לנפה השלישית של שלמה, אנחנו מדברים על
מנשה, בין חסד בערובות, לא שוחו וכל ארץ חפר. בסדר? אז מה העיר הבירה של בן חסד? ערובות. על מה הוא שולט? לא שוחו, האזור של שוחו, וכל ארץ חפר. ארץ חפר, הנחלה של חפר, הבן של מנשה. מחיר. הבן של מחיר, בן מנשה. שלו יש כמובן את חמשת בנות צלופחד ואת חמשת הבנים. והוא מקבל את האזור הזה, ואדם טוען שמכיוון שהוא מוצא כאן עיר מרכזית מאוד, מוקפת חומה, מתקופת הברזל, עם כל ה... הוא מזהה אותה כערובות, נערבתה המקראית, ובעצם השם, נגיד, ערבה, שהוא יותר מתחרז עם ערובות, הוא שם שנדד, ככה הוא טוען. ונערבתה המקראית שם הזה, במקרא? יפה, אז בוא נמשיך. בוא נמשיך. שוחו? שוחו, זה תיאור של האזור. לא, אבל יודעים לזהות להגיד מה זה שוחו? כן, תל שוחו, יש תל שנקרא שוחו. חפר, למשל, יש גם תל שנקרא חפר, תל חפר. כן, עמק חפר, עמק חפר בבקעה, ב... זה טעות. למה? הטעות הזאת נשענת על זיהוי לא נכון של מזר, בני מזר בתל מענית, שהוא מזהה אותו כ... הוא מזהה אותו כתל חפר, זה לא תל חפר. תל אל מוחפר שנמצא ביישוב כופירת ליד בעצם בדרך לתל דותן, זה תל חפר, זה זיהוי ודאי, הוא זיהוי חזק מאוד. עכשיו בואו נמשיך שנייה ותבינו גם את מה עוד אנחנו מגלים. עכשיו אם אתם תסתכלו בעצם בחיבור בין הגבעות, כשאתה אומר לעצמך, טוב, העיר הזאת הייתה צריכה להיות מחוברת איכשהו, אז תסתכלו, אתם יכולים לראות את זה בעצם רק בתסלום אוויר. אתם רואים את המסדרון הזה? רואים את המסדרון היפה הזה? מה זה? שאנחנו בתוכו ממש. זה החלק המוגבע, זאת אומרת, אתה מכאן, אתה יורד. זה רמפה משמעותית. עכשיו, זה לא נגמר בזה, זאת אומרת, יש פה הרבה הרבה דברים נחמדים מאוד. ובעצם יש לנו פה את 4, 5 ו-6. 4, 5 ו-6 הם מערכת בורות המים ההלניסטית שזרטל מוצא. אפילו קצת מסרטט, וכשאנחנו באנו לכאן כדי לעשות מדידה מחדש של מערכת בורות המים האלה, מצאנו בור חדש. הבור הזה זה בור 3. וזה לא סתם בור, זה מערכת שהיא לא דומה בכלל לבורות האחרים. אם אנחנו רוצים בעצם לראות את זה בתצלום אוויר, אז אתם רואים שכל הבורות נמצאים באותו קו גובה. אתם רואים את זה? אתם רואים שכל מערכת הבורות נמצאים באותו גובה, נכון? זה על הער הזה? נכון, זה פעם. כל מערכת הבורות נמצאים באותו גובה, והמערכת הזאת היא מערכת שנמצאת בראש ההר. המערכת הזאת היא מערכת של מקבע, ואז היא נפתחת לדבר המטריף הזה. יש אפילו תמונות, בתוך המאמר יש תמונות, ראיתם את התמונות? הסתכלתם קצת, דפדפתם? לא, נכון? תודה. לא, עכשיו יש חשת, אחרי הקבוצה. לא, ברור שכאילו התרכזתם במלל ועברתם הלאה על התמונות. מה עכשיו, התרכז בתמונות? עזב אותך שכן. בקיצור, פשוט המערכת עצמה היא מאוד מאוד יפה, ובאמת אני מתבאס שלא הדפסתי זה בגדול, אבל הבחור שמזיע פה זה כמובן אני, וזאת המערכת. היא בעצם מין נקניק כזה, ימינה ושמאלה. עכשיו, היא מאוד שונה מהבורות האחרים, כי הבורות האחרים הם ישרים. עכשיו, המערכת הזאת היא לא ישרה, היא מתכתבת עם הסלע. גם הטיח שלה הוא הרבה יותר קדום מהטיח שמצאנו בבורות האחרים. עכשיו, מה היתרון בטיח? היתרון בטיח שאתה יכול אולי לתארך אותו. אם אתה מוצא בפנים סימנים של פחמן, אתה שולח לבדיקות פחמן 14. אז שלחנו את זה לבדיקת פחמן 14, אמרנו יאללה, אולי נביא פה איזה משהו, וכמובן ש... לא. אין תוצאות, מה? למה שיהיה? אבל מהבורות האחרים שלחנו, ובעצם בדיקת פחמן 14 מראה שהבורות האלה נחצבו בתקופה ההלניסטית, מהראשונה לפני הספירה. זאת אומרת, לא הורדוס בונה אותם, אלא מישהו לפניו, בסדר? מישהו לפניו בונה את זה, כנראה החשמונאים. עכשיו, המערכת הזאת היא דומה מאוד למערכת אחרת שנמצאת ליד ראש העין, ובעצם אין לנו שום מערכת שדומה לה מצפון לירושלים. כלום. וזה הביא אותנו למסקנה, ובגלל זה זכינו גם בפרסום המכובד הזה, שאנחנו מדברים על מערכת מים מתקופת הברזל.
ומערכות מים בתקופת הברזל זה לא דבר שיש לך בכל חור בארץ, או זה אפילו הייתי אומר אירוע נדיר. אתה מדבר מצפון, על הבור הבודד, לא על השם. על הבור הבודד, אני מדבר על הבור... אוקיי, אני מדבר על זה. עכשיו אנחנו נראה את הכניסה אליה, אני ממש רציתי להביא את הסולם שלי, הייתי אפילו מכניס אתכם, אבל לא חשבתי על זה שמישהו מגיע עם רכב, חשבתי שמירי תבוא עם הג'יפ, אבל לא, לא היה, לא נורא, תבואו לבד. בכל מקרה, המערכת הזאת, שוב, אין לנו מערכות כאלה מצפון לירושלים, למעט המערכת הזאת ואולי משהו שמצאו ליד ראש העין. עכשיו, מערכות מים מתקופת הברזל, זה לא, זאת אומרת, אני מדבר על ההר, יש לנו כמובן את מגידו, מפעלי מים, חצור וכולי, ואין לנו, בין ירושלים ובין מגידו אין לנו מערכות מים כאלה. למה זה אירוע, תראו, כל עיר, הנחת העבודה במחקר, שכל עיר שמוקפת חומה מתקופת הברונזה, היה במפעל מים. למה? למה התפיסת העבודה הזאת? בלי זה אפשר לחיות. אין, מה זאת אומרת? הם לא יכולים לחיות בלי מים. אז אני אשאל אותך שאלה יותר מאתגרת, בסדר? אבל תחזיק ראש. העיר, פה בנרבטה היא 20 דונם. אתה חושב שאנשים חיו ב-20 דונם? לא. ברור שלא. אז מה המטרה של המפעל המים? או מה הקשר בין מפעל המים לבין החומה? כשיש מצוק. יפה מאוד, ואת מצוק. אז חייב להיות שיהיה תקופה. העיר היא לא מקום שאנשים גרים. זה תפיסת העבודה הקלאסית של העולם העתיק. אני מדבר על עד התקופה הרומית. בעצם אנשים לא גרים בעיר. מה אנשים עושים בעיר? אנשים עושים מסחר, אנשים הולכים למשפט, אנשים שמים את הזרעים שלהם בעיר, למשל לעונה הבאה, הם שמים את זה במקום מוגן, ואנשים בורחים לשם אם יש מצור, אם יש מצור. ולכן אין לך שום סיבה או שום היגיון לבנות חומה מסיבית לעיר שאמורה לעמוד במצור אם אין לך מפעל מים. אין שום, אין היגיון, no way. ולכן בעצם המפעל מים הזה הוא סוג של עוד חיזוק לתפיסה של זרטל, שזה עיר מאוד מאוד חשובה מתקופת הברזל. בסדר? אם זה עיר בירה או לא, זה קשה להגיד. זאת אומרת, אבל בוא נגיד שגם הממצא הזה וגם הממצא הזה, מחברים את הדבר הזה כבר למשהו קצת יותר שלם. אוקיי, אז זה האירוע הזה. כמו שאמרתי, המאגר הוא מתוייך לגמרי. זאת אומרת, גם התקרה מתוייכת וגם התעלה בתייך, בכמה שכבות של תייך. זאת אומרת, לא השתמשו במאגר הזה רק בתקופה הזאת. ועכשיו אנחנו מגיעים בעצם לרצף ההיסטורי הבא של העיר הזאת. כל זה אדם לא ראה? את המאגר הוא לא, אני לא יודע אם הוא לא ראה, אבל הוא לא פרסם לשמחתי הרבה. לכן כנראה יהיה לי דוקטורט. או זה חלק מהדוקטורט שלי. מה זה? לא, לא, בוודאות. אני עברתי על כל הכתבים שלו, כולל המחברות שלו מהבית, ומה שאתה רוצה. ומה? שירו לי רבות האלית, קנדר בה. את המערכות... תבורות הרומים. מה זה, מה זה עוד פעם? אני שואלת, יש תבורות הרומים, כן. תבור ההלניסטי, כן. ובנוסף לזה מערכת מים מתקופת הברזל? לא, שנייה, יש לנו ארבע בורות מים או מאגרי מים. אחד זה מתקופת הברזל, מה שדיברנו עליו עכשיו בארוכות. השלוש האחרים, בעצם מה שאנחנו בעצם הוספנו למחקר של זרטה, זה לא שהם רק, גם הוספנו את התיארוך פחמן 14, שבעצם הוא שמחה את האירוע הזה בצורה מאוד מאוד מדויקת, איפה הוא. עכשיו, מה אני עוד טוען על המערכת הזאת, המערכת מים ההלניסטית, שזה בעצם רק התצלום אוויר הזה, תצלום אוויר של, זה קווי גובה של GIS, מי שמכיר את התוכנה הזאת. בעצם ברגע שאתה שם את זה על תוכנה כזאת, מה אתה מבין? כשאתה הולך בשטח עכשיו ורואה את הבורות, אתה לא מצליח להבין איפה הם, כאילו, מה הקשר ביניהם וכו'. ופתאום, כשאתה שם אותם על מפת גבעים, אתה מצליח להבין שהם, כולם יושבים על אותו קו גובה. ואם הם כולם... המסלה. מה זה? אולי יש שם המסלה טוב לחציבה בדיוק שם. יכול להיות, אבל מה יותר, מה עוד מתחבר לזה? מערכת המילוי שלהם, כן. היא אותה מערכת. עכשיו זה... ואז... יפה. ואז אתה אומר לעצמך, אתה שואל את עצמך עוד שאלה, אבל בוא, הבורות הם יחסית מאוד גבוהים. ומאיפה המערכת מתמלאת? עכשיו, זה כבר השערה, היא קצת עפתי על עצמי, אני מודה, לא, אין לי איך לחזק את זה, ואני גם לא בטוח שאני צודק. אבל אני חושב שמאוד יכול להיות שאיפה שאנחנו נמצאים,
בעצם העיר, החלק הזה של העיר והחלק הזה של העיר הם, הם שני חלקים של אותה עיר. וכאן הייתה מערכת איסוף מים שבעצם עברה בתוך סיפון דרך החיבור הזה בתוך העיר ועלתה למעלה. אז זה כבר, אני אומר, קצת אהבתי על עצמי, כי מאוד יכול להיות, מאוד יכול להיות שבעצם הם יתמלאו רק ממה שירד בהר עצמו. כי לא צריך, יש פה המון גשם. אתה מקשר לרמפה המוגבל. אגב, יש את זה גם בצפת. עכשיו, יש את זה בשישית. עכשיו תקשיבו לחלק הכתב אותו, אבל די ברור שהוא מדבר על התקופה הפרסית, או על התפר בין התקופה הפרסית לתקופה ההלניסטית, אנחנו מדברים מהרביעית, חמישית, רביעית לפני הספירה, ומה שמעניין בספר יהודית, מבחינה גיאוגרפית, זה שכל הסיפור של ספר יהודית מתרחש באזור הזה, הכל. מוזכר שם אנקדוטה, ניסנו, וחפר, ומה שאתם רוצים. וכולו מתרחש כאן, אז זה כאילו מעגן לנו את הסיפור הזה של התיישבות יהודית שמגיעה לצפון השומרון בתקופה הזאת. הסיפור הבא שקושר את האזור הזה עם אירועים יהודיים משמעותיים, זה בעצם פרוץ המרד הגדול. המרד הגדול פורץ בשנת 66 בעיר קיסריה. מה שקורה שם בעיר קיסריה זה שבשבת מגיעים שני נערים פוחזים ועושים איזה פולחן על גבי בתוך בית הכנסת בשבת, והזקנים של העיר מנסים להרגיע את הצעירים, והצעירים באים ונותנים להם מכות, אולי הורגים אותם, מתחילים מהומות אדירות בתוך העיר, והמהומות האלה גורמות שהצבא הרומי מתערב, וכשהצבא הרומי מתערב זה רק לכיוון אחד, הוא הורג את כל מי שזז, בדרך כלל יהודים. יוספוס מתאר שהוא הורג 22 אלף איש, נהרגו 22 אלף איש באירוע הזה, וכתוב ש... כתוב שהם לוקחים את ספרי התורה ובורחים לנרבטה. זאת אומרת, לוקחים, ככה כתוב, לוקחים את ספרי התורה ובורחים לנרבטה. ואז המצביא הרומי, שעכשיו ברח לי השם שלו, לוקח, כותב שהוא לוקח רוכבים ורודף אחריהם לנרבטה. בעצם המרד הערבי מתחיל, המרד הרומי מתחיל. עכשיו אני הולך להגיד לכם תיאוריה יפהפייה שהיא לא נכונה, אבל יפה. וזה מה שחשבו במחקר עד לפני כמה זמן. אני מאוד אהבתי אותה, אגב, בתור מדריך היא מתלבשת בול. מה התיאוריה? בעצם המרד הערבי פורץ, ואנשי... מה? מה זה? הרומי. המרד הרומי פורץ. נגד הערבי, סליחה. המרד הערבי פורץ, והמרד הערבי ברומים נגד היהודים, סתם. המרד היהודי פורץ, המרד הגדול פורץ, והיהודים בורחים לנרבטה. עכשיו שאלה, ואז הצבא הרומי שולח לכאן צבא כדי לדכא אותה. עכשיו, בלי אשליות, לדכא מרד, עיר בירה או מקום כזה, זה לא בקטנה, לא שולחים כמה רוכבים, וזה אירוע מאוד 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 מורכב. והטענה הדי מדהימה של זרטל הייתה זה שדבר ראשון, בוא נתחיל שאלה יותר גדולה. כשאנשי העיר נרבטה מקבלים את אחריהם מקיסריה, הם מתחילים להתבסס ולהתבצר בעיר. הצבא הרומי מתחיל לצעוד לכיוון העיר ולוקח לו הרבה, לוקח לו לפחות כמה שבועות, אולי אפילו חודשים, כן, האירוע הזה קורה בפסח. בוא נגיד, לקח לצבא הרומי להתארגן ולהגיע לכאן שלושה חודשים. סביר? כן, לסלול את הדרך, לארגן את החיל מצב וכו' וכו'. תחשבו כמה זמן לקחנו להיכנס לעזה, וזה רק להסיע טנקים לגבל. אז הם מגיעים לכאן בקיץ. אנשי נרבטה שמקבלים אותם, מה, הם רואים את הצבא הרומי מתקרב. מה עבר לכם בראש, כאילו? מה נראה לכם שיקרה עכשיו? אתם בתור אנשי נרבטה, מה אתם עושים? אתם פה נגיד, לא יודע, 500 איש, 2,000. הצבא הרומי מגיע עם לגיון, הצבא הרומי לא נוצח אף פעם בקרב, זאת אומרת, האימפריה הרומית לא נכבשה, גם לא בסוף ימיה. לגיונות בדרך כלל לא מפסידים בקרב. מה הם חשבו לעצמם שהם יעמדו במצור הזה? זאת אומרת, מה ההיגיון? הרי
למה הצבא הרומי לא פוגש אף אחד בדרך? כשצבא צבא רומי מתקדם, מה אתה עושה בתור בן אדם הגיוני וסביר? בורח, מתחבא באיזה מערה, כשהם יעברו אני אחזור. העיר לא יכולה לברוח. בסדר? ואנשים מתבצרים בעיר מתוך איזשהו היגיון מסוים. עכשיו אני אגיד לכם מה ההיגיון שלי. ההיגיון הזה לדעתי נכון. אני אומר, אני חושב שאנשי העיר, וזה מתכתב לנו עם סיפור יהודית. חבל שלא שלחתי לכם את הספר לקרוא לפני ההדרכה, אבל בסיפור יהודית יש לנו סיפור מדהים שמשקף לנו, בעצם אין לנו את הסיפור של המצור על נער ביתה אצל יוספוס, אבל יהודית מספרת לנו על מצור אחר שמתרחש בצפון השומרון. ושימו לב מה קורה בסיפור של יהודית, ואני מחבר בין השניים חד משמעית. בסיפור של יהודית, המצור היווני של אלופרנס על העיר בתוליה נגמר אחרי שבוע. למה? כי אנשי העיר לא היה להם מים. נגמר להם המים. הם נכנעים. ואז יש סיפור ההצלה המופלא וכו'. ומה קורה כאן? מה בעצם הראיתי לכם בכל החלק הראשון של ההדרכה הזאת? מה יש לעיר הזאת? מאגרי מים. עכשיו, למה אני חושב, שימו לב, זה החומה של העיר היא מעל מאגרי המים. אז מה עובר עליך, תגיד לי? כאילו, מה אתה מספר? אבל איזה כן מאגר מים היה להם? זה. אוקיי? ולכן, מה שההיגיון שלי אומר, ותכף אני גם יוכיח אותו, זה שאנשי העיר אמרו לעצמם, חביבי, הצבא הרומי מגיע לפה עם 5,000 חיילים. עכשיו קיץ. בוא נראה אותו סוחב עכשיו. בוא נראה אותו סוחב, ואני רוצה לראות כמה הוא יחזיק פה. עכשיו, ההיגיון הזה הוא לא מופרך בכלל. כי אנחנו מכירים מהמצור על יוטפת, מהמצור על מצדה, מהמצור על ירושלים, את הקשיים המטורפים של הצבא במצור. עכשיו, למה אני אוהב את התיאוריה הזאת? כי שימו לב, הצבא הרומי לא, הוא שם דייק על העיר והוא מתחיל במצור. עכשיו, מה צבא רומי לא רוצה לעשות במצור? הוא לא רוצה לפרוץ לעיר. הוא רוצה שהעיר תיכנה לבד. וכי למה? אני אסביר. כי חייל רומי, כמו חייל צהל, זה דבר יקר. מאוד יקר. מאוד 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 יקר. לוקח הרבה מאוד זמן לאמן אותו. הוא שווה המון כסף. ואנחנו לא רוצים שהוא ימות. בטח לא סתם. ולכן אנחנו, הצבא הרומי עושה המון המון פעילויות כדי להימנע מקרב. עונשים קשים מאוד, הפחדות, פוזות, שריון גדול יותר, כל מיני אלמנטים שמחזקים את הקרב. וכאן, אני חוזר שנייה לתרשים הזה, פה לדעתי לא הייתה לו ברירה. והוא היה חייב לפרוץ לעיר כי הוא... אין לו זמן! עכשיו, מה שאדם טוען, ופה אני... מה שאדם טוען זה שלמה הוא פורץ לעיר? כי הוא כבר, הוא חייב להמשיך לירושלים, המרד מתפשט כשדה קוצים. אני חושב שהבעיה המרכזית שלו הייתה שלא היה לצבא מים. ולכן, איפה הוא בונה את הסוללה? רמז, פה. על הסטריפ הזה, על החיבור. זאת היא הסוללה. זאת הסוללה שדרכה הם פרצו לעיר. עכשיו, ובעצם מי שיושב כאן בתוך העיר הזאת, למה הוא מתבצר? הוא מתבצר משתי סיבות. אחת זה הסיבה הטכנית, הוא אומר אני אחזיק מעמד. צד שני, מה אחזיק מעמד? אחי, תברח לירושלים, מה עובר אליך? דבר ש... אבל הסיבה השנייה, וזה גם אני קושר את זה לספר יהודית, שבספר יהודית אנשי העיר מקבלים מכתב מירושלים, תחזיקו מעמד, אנחנו צריכים לבצר את ירושלים. הרי מה שחשוב זה ירושלים, לא אתם עכשיו בתוליה. תמותו, מה, לא נורא, ירושלים. ובעצם אנשי העיר נרבטה אומרים, מה אנו, מה חיינו? העיקר הוא המפעל בו אנו חיים, נקה באויב בכל מקום שנוכל, תשובתנו נחושה, נצח ירושלים. מי אמר את זה? כפר עציון. מפקד הגוש, איך קוראים לו? זה אמרתי, כפר עציון. כן, אז הם בעצם, בהתעקשות שלהם כאן, מגינים על ירושלים, כי ירושלים צריכה לעמוד במצור. עכשיו תכלס, הנה, רצף הדורות, והיסטוריה, וכו' וכו', ונתחבר, זה, ככה צריך להדריך. פה הייתי צריך לעצור את ההדרכה, ובואו נלך לראות מה שאפשר לראות, ונתרגש לזה. דעקה,
שלחתי את אחד המאמרים, את, בעצם את הגרסה העברית לריוויו, ואז כתבתי ארוכות על המצור הרומי. חוקר מאוד מאוד, אולי אחד החוקרים היותר משמעותיים של הצבא הרומי היום בארץ, הוא גרשון בר כוכבא, הם מכירים את הברכות. תיקן אותי ואמר לי שלא יכול להיות שהם בטווח כזה קצר הגיעו לנרבטה, ובעצם טוען שהמצור על נרבטה לא מתרחש כמה חודשים אחרי, ואז כל התיאוריה שאמרתי עכשיו היא מאוד מאוד נכונה, אלא הוא מתחבר למסע של אספסיאנוס, שמגיע כמעט שנה אחרי לכאן. ובעצם הצבא הרומי בארץ הוא מאוד מאוד ערוך, מאוד מאוד מוכן, אבל עדיין יש לו את בעיית המים שהוא חייב להגיע. אז אתם יכולים לקחת איזה תיאוריה שאתם רוצים. אני כמובן נשאר עם הלא מדויקת והמרגשת שלי. ואתם תקרו את זה לאן אתם רוצים. למה החומה לא הכניסה את הבורות ההלניסטים? שאלה טובה, אבל כנראה שהיא לא הייתה צריכה. זאת אומרת, היא שמחה על המאגר הגדול יותר. או שהייתה עוד... אם בונים חומה רק בשביל למצור, בונים את המערכת מים רק בשביל... לא, שנייה. הבורות האלו הם אחרי? אני אסביר. יותר מאוחרים. אני אסביר. יכול להיות שהבורות הם יותר מאוחרים, אבל יותר מזה אני אגיד. ברגע שיש לך כן מאגר מים בתוך החומות, אתה לא לחוץ להכניס את כל שאר הבורות. ועוד יותר מזה, הרבה מאוד ערים שמוקפות חומה לא רוצים שלמי שבחוץ יהיה גישה למאגרי המים. תראו למשל את מאגר המים במגידו, נכון? יש גישה מבחוץ למאגר המים. למה? כי אנשי העיר לא רוצים שאם עכשיו יש בצורת ומחלקים מים וכו', וזה צריך להשתמש במאגרי החירום, הם לא רוצים שכל הכפריים המרגיזים האלה ייכנסו להם לתוך העיר, יגנבו להם את החמור, ייקחו את האופניים של הילד וזה. יש את המים בחוץ, תיקחו משם וזהו. ובעצם יש מאגר חירום שהוא נמצא בחלק העליון שלהם. איך התיקון של גרשון בר כוכבא משנה את התמונה? חוץ מזה שהוא מזיז לך את הכל שנה קדימה, עדיין. מה יש לכם? תברחו. לא, הוא נשאר פה בשביל ירושלים. זאת אומרת, אני אנסה לעזור לך לשמר את הסיפור. זה פחות חזק. זה לא התחלה, זה לא מיד, זה לא איזה בריחה. הם באו בחורף. גם בחורף אין להם בעיה לדעתי. כאילו, אם הם עשו את החומה, הם השאירו את הבורות לרומים. לא. לא, הצבא הרומי לא יכול להיות כזה קרוב לעיר. הוא ייפגע, חיצים וזהו, לא תופס עמדות, הוא רחוק. אבל עדיין, גם מי שבפנים לא יכול לצאת החוצה לבורות. זאת אומרת, הם כאילו נשארים באיזה שטח הפקר כזה. הקו העירוני של נרבין. איך לא משתנה? מה זה כן? כן, עקרונות המלחמה לא משתנים. טוב, אז מפה נחזור, נכון? איך זה אותה הזיעה שזה נרבטה? לא כתוב, בתל ארכיאולוגיה זה לא שכתוב לך ברוך הבא תל גזר. דווקא בתל גזר כתוב, יש את כתוב בתל גזר, אבל הרבה פעמים בעצם אתה כאילו מחבר אחד ועד אחד. אתה אומר, מצאתי כאן נמצאים מתקופת הברזל, בתקופת הברזל כתוב לי על עיר כזאת וכזאת, זה העיר הכי מרכזית שאני רואה, אני מחבר את כל התמונה הזאת ביחד, בום, זה לדעתי נרבטה. עכשיו, שימו לב, אם... עכשיו בוא נקשור את כל מה שלמדנו עד עכשיו, למי שלא הקשיב, זה הזמן להעלות מודעות וזה. בעצם מה שהממצאים המרכזיים מהאתר הזה זה מערכת בורות המים ההלניסטית, המערכת הקדומה, מתקופת הברזל, המערכת בורות גבעון שנמצאת בצד הדרומי של האתר, ובעצם המבנה עם הרמפה הזאת. כל הממצאים האלה בעצם מביאים אותנו לספר את הסיפור של האתר, שהוא בעצם מתחיל בעיר הבירה, עיר המחוז השלישית של שלמה, של בן חסד בארובות, שהיא נמצאת כאן, ממשיך לעיר הבירה בתקופה הפרסית-הלניסטית, כחלק מעלי נברכתה של שבי ציון שמגיעים לכאן, וממשיך אל תוך המקום שהיהודים מקיסריה בורחים אליו, ומתבצע פה המצור הרומי הראשון בארץ. איך הם ברחו? מה היה התוואי שלהם? מנחל חדרה, זה מאוד מאוד, ממש תוואי, סבבה, הנה. עכשיו, שימו לב, הנה קיסריה. תראו, זאת הדרך הקלאסית. זאת היא הדרך שמחברת... מה זה הדרך הזאת? היא לא, היא הדרך מבקה יורדת פה, אבל הדרך הזאת היא ציר, לא זוכר את המספר שלו, נוסע דרך עמק דותן, חרמש וזה, ואתם רואים שכאן יש את הפיתול הזה?
כאילו לא קשור, זה דרכים רומיות, נכון? הפיתול הזה לא קשור? זה מה שאמרתי לכם בהתחלה, שזאת הדרך הרומית, אוקיי? זה בעצם, זה מה שהרומאים הוסיפו כדי להגיע לאתר. זאת אומרת, צבא רומי, הוא לא מגיע בטרמפים. הוא צריך כאילו לסלול לו דרך, כי הוא מביא את כל המערכות מצור וכולי. הצבא, חלק מהסיבה שהצבא הרומי סולל דרכים, אני חושב, זה ממש כדי לא להילחם. הוא רוצה שהאויב ידע שהוא מגיע עם כוח גדול, אין לו סיכוי וכו' וכו' וכו'. ככל שהוא ישקיע יותר זמן בהכנות, סיכוי שהאויב יברח יותר גדול. הוא יבין שהוא אין לו שום סיכוי. וזה בעצם, זה נראה למעלה, זה מערכת המצור. זהו חברים, ניתן פה עוד שאלות או משהו? עוד ממצאים יש פה למעלה? אז שוב, לא חקרנו את החלק הזה מספיק. אני יכול להגיד לך מה אני מצאתי שם. אמרנו, יש את הבורות גבעון. יש שם עוד כמה, יש פה עוד, כן, יש שם עוד. דביר, לדעתי, טוען שהוא מצא שם איזה מערכת מסתור, שהוא לא רוצה לדבר עליה כשהוא יפרסם או משהו כזה, לא יודע. ואני ראיתי שם עוד בורות שאני חושב שהם ביזנטים. שזה גם חידוש, כי אנחנו לא יודעים על המקום הזה שום דבר בתקופה הביזנטית. וכל זה אתם רואים תכלס, לא חופרים, נכון? אגב, אנחנו בשטח A, למי שלא הבין. מישהו פה מהחווה, חווה גלוטן, נושא פה מערכת אל נערות פרועה. כן, גם דביר דיבר על מה. יש לי שאלה. אם יש פה מערכת של עקבי גבעון של תקופת הברזל, מה כל כך ייחודי במערכת שמה שאתה משיג שהיא תקופת הברזל? מספיק שיש לך פה גם תקופת הברזל. לא הבנתי. למה הם הגיעו עד שם? דיברת על עקבי גבעון של תקופת הברזל. אוקיי. אתה אומר שזה הייחודיות שזה מערכת מים. כן, אבל למה המערכת שם ולא פה? זה העיר. זה העיר. העיר הברזלית? פה. זה העורף החקלאי של העיר הברזלית. זה המוסכים. זה המוסכים, בדיוק. זה... תמיד העיר הייתה בצפונית ופה. לא, לא תמיד, לא יודע. פה, לא, לאורך... פה, כן, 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 כן. זה העיר היא כאילו הרבה יותר מוגנת, הרבה יותר... שאלה, לגבי מה שאמרת שהעיר היא רק משמשת למטוס, זה כל הערים? כאילו גם, לא יודע, לחיש ואת... עיר בעת העתיקה היא לא שימשה למגורים, אנשים לא שימו שכירות בעיר, הם גרו בחוץ. אין לנו חלק בדוד ולא נחלה ונשאר איש לאוהליך ישראל, אנשים הולכים גרים באוהל, זה המוטיבים, זה הרמפה הזאת. יאללה. זה היה ברזלי אמרנו? חבר'ה. אחד מהבורות מים של הבורות יותר, מריבות. איפה ירון? תן לי גם צילום, תן לי בצילום, אל ידו. אם אתה רוצה. צילמת? בעצם אחת השאלות המרכזיות ששאלנו את עצמנו זה ש... מיטי, צריך מתנדב שמקשיב. הנה, תענו. תודה, תודה. אני איתך, בשביל זה הגעתי. בקיצור, אחת השאלות ששאלנו את עצמנו כשמצאנו את המערכת הברזלית זה איך יכול להיות שאדם זרטל שחפר פה ארבע עונות לא מצא, ותראו, זה פה, זה פה, זה כאן, יש פה תעלה נכנסת פנימה. ובגלל זה, כאילו, בדקנו הרבה מאוד במקום משהו כתב ולראות אולי הוא כן מצא, כי זה ממצא שהוא מאוד מאוד חשוב במחקר. ומה מסתבר? זה פעם ראשונה שזה, כאילו שאני רואה את זה. לא הייתי כאן איזה ארבע שנים. שפוחת של חול פשוט פסמת הכניסה. עכשיו, מה קרה כנראה, כאילו, זה כנראה מה שהיה בתקופה של זרטל. אפשר לראות שם גם את שרידי הטיח וזה, מי שירד והיה אמיץ ראה את זה. עכשיו, מה קרה בעצם מאז זרטל ועד ימינו? אתם יודעים, המחקרים הטובים באים בעקבות שוד. כנראה חבר'ה כאילו פרצו את הדבר הזה, נתנו לנו הצצה, פינו, ועם הזמן אין תחזוקה ראויה של השוד. אז זה נסתר מחדש, זה פשוט כאן, ממש כאן, זה נכנס פה בתעלה, אפשר לראות במאמר את התמונות, ונפתח במין צורה של בננה, בצורה, באזור ההוא. היה פה חול? לא, לא, התעלה היא למטה. אז איך את הבור הוא לא רע? את זה יכול להיות שהוא רע, ירד, אמר יאללה, הכל חוסה פה בזה, אמשיך, לא התעכב על זה. טוב, בואו נלך קצת יותר לכיוון ההוא. זהרו, זהרו פה. זהרו מאוד מאוד איתות עכשיו. זה מה עונים עליו. אני עומד.
זה מהתקופת הברזל. תראי, למה הבאתי אתכם לכאן? א', כי אנחנו נראה לי כן נלך בשביל האתגרי ונרד כאן בטרסות עד למטה, אפשר לראות את היישוב מולנו, זה היישוב חרמש. אנחנו נרד בזהירות פה עד למטה ונתפס ליער חדרה דרך הוואדי שמה. אבל מה אנחנו יכולים לראות כאן? בעצם פה אנחנו יכולים לראות קצת את החלק ממערכת הדייק שזרטל מזהה. אתם רואים שם את הקו אבנים הבולט? זאת אומרת, יש פה שביל למטה, חממות, אתם רואים? כן. תעלו מעל החממות, אפשר לראות קו של חומה קטנה כזאת, זה דייק. תמשיכו איתו, הוא ממשיך הלאה. ויש כאן גם טרסות כאלה, עזבו אותם. עכשיו תעלו מעל, ממש מהעיכול של השביל, תעלו, ואתם תראו מין גל של אבנים, ובתוכו יש חור כזה. זה מחנה C, בסדר? הוא מופיע כאן במפה שעשינו. בעצם זאת חיר בית חמר, זה מערכת הדייק. אנחנו רואים את החלק שלה פה, מה? ההבדל בין דייק לטרסה. אז יופי. נראה אותו דבר. לא, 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 בשטח זה לא נראה אותו דבר. אתה מוזמן לרדת לראות. טרסה ממלאה. זה שהולך ככה? מה זה? הדייק הולך לאורך ההר. קשה מאוד לראות את ההבדל בין טרסה לדייק מהטווח הזה, כי אנחנו לא רואים את המימד של הגובה. אבל אם אתה תלך ליד, דייק הוא בעצם גל של אבנים, וטרסה סוגרת פלטה מסוימת. צורת משולש כאילו. כן, עכשיו, מה שאנחנו... המחנה הזה, מחנה C, הוא מחנה שאדם זרטה לחקר, הוא חפר אותו קצת, ומצא שם בעצם סיפורים של מחנה צבאי, והדייק המשיך והקיף את העיר מכל שלה. המטרה של דייק זה כמובן להתחיל לבצע מצור שאנשים לא יברחו מהעיר. ברגע שאתה... יצרת על העיר, אתה רוצה גם לייצר מצב של הרתעה, שאף אחד לא ברח מכאן, אף אחד לא יצא מאיתנו מכאן בחיים. אם כבר הגעתי עד לכאן, אז אני רוצה, מה שנקרא, להעניש את כל החבורה שמרדה. מה גובה דייק בדרך? מאוד נמוך, הוא אולי מטר. אז מה זה עובר? אתה בעצם, זה סוג של מכשול, כל כמה עשרות מטרים יש עמדה צבאית. ואתה מפטרל עליה, אתה מפטרל עליה, זה מין קו כזה. זה כמעט במצדה גם, למטה מצדה. כן. הדייק זה הרומאים בנו, כן? הדייק זה הרומאים. יכול להיות שעליה גם היו אולי שיחים קוצניים או כל דבר שהם מצאו כדי לעכב. יאללה, אז נתחיל לרדת בזהירות. מרד שגרו שם. ולמעשה משנת 130-135, בכל אזור... בכל אזור יהודה וכולי, אין יותר יהודים. הם עוברים בעיקר לגליל, לדרום הר חברון, והכיוון שאליו הם מגיעים. עכשיו, מה כן קורה כאן? קורה כאן תהליך מאוד מעניין באזורים הללו, שהשומרון זה אזור ייחודי מבחינה גיאוגרפית, זאת אומרת, בוא נגיד מהאזור של אלי עד האזור של עמק ישראל, בצפון דרום, גרים בעיקר שומרונים. עכשיו, שומרונים היום, כמה יש בארץ? 800. 803, הנה עכשיו, שרחוב הזה, משהו כזה, 800. חצי בחולון, חצי בזה. אבל צריך לזכור שבתקופה שאנחנו מדברים עליה, אחרי המרידות הגדולות של היהודים, השומרונים כנראה שלא היו שותפים, לא במרד הגדול ולא במרד בר כוכבא. הייתה מחשבה שאולי הם כן קשורים, כנראה שהם לא באמת קשורים לעניין, והם הפכו להיות באמת מאוד דומיננטיים. והדבר המתבקש היה שהם פשוט עכשיו, מה שנקרא, ניקו להם את השטח, אין יותר יהודים, והם התחילו להיכנס גם לצפון, גם לדרום. מה קורה? מסתבר שזה לא קורה. אנחנו לא מוצאים שהשומרונים הגיעו דרומה לכיוון, נגיד, מהקו של נחל קנה ודרומה, אין יותר שומרונים. מצד שני, מה שיותר מפתיע, שהנוצרים גם לא מתפשטים לכיוון השומרונים. אם רגע נחשוב, מי שתהיה בכל המקומות, בכל האזורים, איזה כנסיות ביזנטיות שיש לנו בכל פינה, ביהודה, בנגב, וזה, כמה כנסיות יש בשומרון? יש המון, טייבה. דיר סמיים. נחל קנה וצפונה. נחל קנה וצפונה. איך? לא, אמרת מצפונה נחל קנה. יש, קיבסת,
או, אנחנו צריכים לקחת את שכם ואת סבסטיה, לשים אותם רגע בצד ונשארנו בלי כלום. גם בהר גריזים, לא? הר גריזים זה שכם. בסדר? זאת אומרת, רק בערים הצליחו הנוצרים להיכנס פנימה. בשאר המקומות, באזור הכפרי, אין, אולי איזה אחד, בזבבדה, כאן באזור, אין לנו נוצרים שנכנסים, וזה מרתק שלמרות העוצמה של האימפריה הביזנטית הגדולה, לא מצליחים להיכנס אליה. ואנחנו לא מכירים, אבל אצל השומרונים היו גם את מרידות השומרונים. סדרה של מרידות ב-484, 529, 555, כמו שלנו יש את המרד הגדול בר כוכבא, היה להם סדרה שלהם מרידות כנגד האימפריה הביזנטית, אימפריה ענקית שכל הים התיכון כמעט שלהם. ועדיין, למה הם מרדו? לא, לא, היו כל מיני חוקים שהפלו אותם לרעה. למשל ששומרוני לא יכול להוריש את הנכסים שלו לבן שלו. זה מטורף, כאילו, אתה לא... שאסור לשומרונים להיות בעמדות שליטה. שכל מיני גזירות דעת הגיעו בשלב כלשהו, והזכרת את הכנסייה בהר גריזים, לא סתם, בשלב כלשהו, כדי, מה שנקרא, להשפיל אותם ולקחת את המקום הקדוש הזה, קימו על הר גריזים כנסייה. היום בגן הלאומי יש כנסייה מתומנת, ענקית, ובשלב השני, אחרי שהחריבו את הכנסייה, גם הקימו את החומה הגדולה שיש מסביב. הכנסייה זה תקופה אחת, החומה זה תקופה שנייה, בגלל מרידות השומרונים. ומה שאני הסתכלתי זה בעצם איך שהנוצרים מנסים להיכנס למרחב הזה של השומרון, שאנחנו בקצה שלו, אבל מבחינת הרעיון, ולהכניס, ליצוק קדושה נוצרית לתוך המקום הזה, בגלל שהוא כל כך שומרוני. מה שנקרא דווקא. אז יש לנו למשל בג'נין, יש לנו בבורקין, יש לנו כנסייה אחת העתיקות באזור. שלא רחוק מכאן, בסבסטיה יש לנו את הקבר של יוחנן המטביל, בשכם יש לנו כנסייה גדולה שהיום היא המסגד, זאת אומרת, ואתה רואה שחוץ מהם אתה לא כל כך מוצא מקומות. ועוד שאלה שאני שאלתי, ועם זה אני אסיים, בעצם אנחנו יודעים שנגיד מקומות רגילים, אז היה יהודים ואז הנוצרים לקחו מהם את המסורות והם ממשיכים את המסורות של היהודים. השאלה היא מה קורה בשומרון? למשל, דמויות כמו אליהו ואלישה שפועלים בשומרון, מי ימשיך את המסורת עליהם? אוקיי? הם פעלו בשכם ובסבסטיה, ויש שם בעיקר שומרונים. איך השומרונים מתייחסים לאליהו, נגיד? הוא קדוש בשבילם? ולכן? הוא יותר גרוע. הוא אישיות שלילית. כל מי שהגיע אחרי יהושע, הוא חוטא לאמת כי הוא מאמין שירושלים היא עיר הקדושה ולא הר גריזים, ולכן, והוא גם מנבא על זה וכו', ולכן מבחינתם הוא אבי אבות הטומאה, נקרא לזה ככה. אז בעצם נוצר כאן מצב מעניין שאין להם אינטרס לדבר על הניסים של אליהו או על המעשים של אלישע וכו', ואז כביכול הם היחידים שגרים באזור, ומי זה שעיסה את הזכר של המקומות? אנחנו הולכים לפעמים עם המדרשה לשייך שעלה. נכון? אבי השלבת, על שם הסיפור של אליהו ויושב, ואולי שורף את שר החמישים, הראשון, השני, השלישי מתחנן. אבל מאיפה הגיעה המסורת הזו? זה מאוד מעניין. אם לא היה מי שעיסה את הלפיד הלאה. על שם זה נוצרי. כי נראה לי יש שם כתובת הקדושה נוצרית, לא? נכון, אבל... מי זה ששם את הכתובת הקדושה הזאת? לא, היא ביזנטית. לא, יפה, זאת אומרת, אבל יש לך פער, זה מה שאני אומר. הם יושבים בתוך הפער, בסבסטיה יש כן נקודה נוצרית שיושבת בתוך כל ה... סבסטיה היא... יפה, אבל מתי... ביזנטי, יש לך איזה 200-300 פער... בוא נגיד ככה, יש לך אפילו יותר מזה, יהודים לא ישבו בסבסטיה מעולם, נכון? אורדוס. עד הקמת הרכבת עם חנן פורט. פתאום של אורדוס. אוקיי,
היא מתה שם. לא, הוא התחתן איתה שם. בסדר, האמת היא. נו. וואו, תקשיב, אבל זה לא לעכשיו. יש מאמר יפהפה של יונתן אדלר. כן. הוא מראה שהיה בית של הורדוס בסבסטיה עם מקוואות. וואלה. הוא לא צריך להראות, זה בדוח. נכון, רק הוא תרצה. לא. רגע, שנייה. גם אם יש בית של הורדוס, בסדר, הורדוס בנה את סבסטיה, נכון. אבל אני לא בטוח שעניין, אבל לא היו עוד יהודים שם. יש שם כמה מקוואות, אבל זה לא היו יהודים, זאת אומרת, זה לא היה אזור שאתה מצפה למצוא השתמעות של מסורת ועלייה לרגל ודברים כאלו. זאת אומרת, אתה אומר, יש לנו אזור. כן. זה לא בסבסטיה? לא, כן, העיר שומרון, נכון, אבל עוד פעם, אם מגיע עכשיו אוכלוסייה שלמה שלא מעניין אותה הסיפור של אליהו ואלישה, אז זה תופעה שאנחנו לא מגיע, גם בשאר המקומות, גם היהודים מדברים על אלישה ואליהו, וגם הנוצרים מקבלים אותם, וגם המוסלמים מקבלים את אליהו וקוראים לו אל חדר, אוקיי? מבחינתם כל הנביאים הקודמים הם רלוונטיים גם אליהם. וכאן יש לנו באמת מין תופעה כזאת מיוחדת, שאני חושב שבעצם, נגיד שייך שאלה, זה שהביזנטים מכירים את הסיפור של... ומצמידים. ואומרים, כאן זה המקום... אגב, יכול להיות שהם צודקים. זה מקום מתאים, שהוא עומד בחוץ ומסתכל על העיר וזה. אפשר להמשיך להדריך שם, הכל טוב. אני רק אומר שהמסורת, האם היא עברה מדור לדור, אני לא בטוח. יש סיפורים שמופיעים בתנ"ך, שהיית רוצה למצוא איזושהי מסורת להם, ואתה אומר, בוא נה, יש פה בור, וזה כנראה מעיד על זה ש... אני חושב שאם זה היה אזור יותר יהודי, היה לך יותר קורפוס של אתרים קדושים. אבל ש... גם ישו לא... יותר איזה. למשל, הבית של... עובר דרך שם. נו, הסיפור עם שהוא נפל בעד הסבכה, כל מיני אתרים שקשורים לשומרון, שקשורים לאירועים שקרו שם, ואני חושב שהיה, אפילו מדריכי טיולים, היו אומרים, הנה, תראו, פה זה קרה, פה הוא נפל דרך הסבכה ונפצע, ואז הוא שלח לבעל זבוב בעקרון וכו'. או שמשון הגיבור. אז רגע, יש לנו אזור שלם שהוא לא, שומרונים לא חדרו אליו, נוצרים לא חדרו אליו. לא. אז מי כן? לא. יש קו מצפון לא שומרונים, מדרום לא נוצרים. אני רק אומר שהשומרונים באזור שלהם אין להם נגיעה, לא לכל הסיפורי הנח שרלוונטיים לסיפור הזה. נגיד הסיפורים יהודית. הנה, שאמרת, היינו יכולים למצוא פה אולי איזה מקום קדוש שקשור אליה, ביטוליה, לא יודע. טוב, עד כאן, מחשבות. תודה, בואו זה, יש לנו דדליין. אגב, אני רק אגיד עוד הערה אחת. כמו שלא מוצאים כנסיות ביזנטיות, גם הצלבנים לא בנו כלום באזור ההוא. אין לך כמעט. בשכם עצמה, בעיר, עוד פעם, יש לך, חוץ מזה, אין לך כנסיות צלבניות. כי המוסלמי, השומרונים הפכו למוסלמים, ולכן הם לא התיישבו שם גם הם. מי הכובע פה? הצלבנים. בינון יש קצת. אנחנו ממצפה שלפים, צופים למגדותן. נתחיל לא בכוונה על ידי צה"ל, כן? כמו שצה"ל לא רוצה להילחם בחיזבאללה וכנראה בסוף כן יצטרך מתישהו, עוד שנה, שנתיים, שלוש, לא יודע. גם פה צה"ל, הדבר היחידי שהוא לא רצה במלחמת ששת הימים זה להילחם בחזית הירדן. אבל הירדנים עשו את הבלתי יעשה והפגיזו מיעבד את רמת דוד, בסדר? בשביל ההבנה הגיאוגרפית, עמק דותן עושה מין חצי ירח, עולה על שלוחה ליד ג'נין, ג'נין יושבת על השלוחה, ויורד לעמק ישראל. הוא כמעט מחובר לעמק ישראל, בסדר? אז העמקים האלה, אגב, הם אלה שיוצרים את המסדרון של העננים, שנכנסים הרבה הרבה יותר פנימה באזור הזה של צפון השומרון, מאשר באזורים היותר דרומים. ככל שאתה הולך יותר דרומה, הרכסים סוגרים את העננים, העננים לא מגיעים מזרחה ואין לנו שם גשמים, זאת אומרת יש לנו אפילו מדבר, פה אין לנו כמעט מדבר שומרון בחלק הזה של
זה וצפונה יותר, אם אתה עובר לירדן, אז בכלל הגלעד זה ממול. למה? כי העננים כן צריכים להגיע מהים, עוברים דרך עמק דותן, דרך עמק ישראל, ועולים לרמה הירדן. בכל אופן, כיוון שמורשת קרב זה ללא ספק לא ההתמחות שלי, אבל אני עדיין חושב שזה מאוד מאוד חשוב. הירדנים מפגיזים את בסיס רמת דוד, וזה קזוס בלי מבחינת פגיעה בנכסים אסטרטגיים. מי פה עד לרמת דוד? כן, זה לא בעיה. ובעצם נפתחת החזית הירדנית, חטיבה 37 של בריל מרמת הגולן, מגיעה לכאן, חטיבת טנקים. אתם יודעים שבמלחמות מה שמנצח זה טנקים. הם מגיעים לכאן, אחר מכן מגיעה עוד חטיבה, חטיבה 40 שבאה לעזור להם, אבל היא בעצם מתחילה את הכיבוש של רכסי יבד. יש להם רק בכיבוש של הרכס הזה 14 הרוגים, כולל צלש שמקבל הרסר של הגדוד. הרסר ב-67 לא רק ניהל את המטבח, אלא ממש ניהל את הלוגיסטיקה של הגדוד, של הגדוד בתמרון. וכשהחטיבה מסיימת את הכיבוש של יבד, היא מקבלת משימה ביום השני של ה... זה היה בלילה. סליחה, ביום, בלילה היא מקבלת משימה להיכנס לג'נין. היא נכנסת לג'נין וכובשת את ג'נין, ומשאירה כוח חסימה קטן, שלושה טנקים בצומת קבטיה, שיחסמו. בינתיים, במהלך הלילה, חטיבה ירדנית, חטיבה 45 הירדנית, שהייתה חטיבה מאוד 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 חדישה, עם טנקי פטון רוסים טובים, מגיעה מעמק, בעצם מגיעה מדרום. אנחנו לא מצליחים לצפות את הדבר הזה, זאת אומרת, הצבא הישראלי, צה"ל לא מבין שנכנסת לכאן ממש חטיבה ירדנית גדולה מאוד וחזקה, והחטיבה הזאת היא נערכת בתוך הקמה, מסתתר לו הגדוד, כמו שאומר השיר, החטיבה הזאת נערכת לזה שהחטיבה של בריל תצא מג'נין, והם פשוט תוקעים את כל הטנקים שמתחילים לצאת מג'נין. ובבוקר מתנהל קרב עקוב מדם, אשר אחד הסיטואציות הכי מוכרות בקרב זה כל הסיפור של גדי וצבי בהדר גבורתם. עוד נשוב ניפגש. מתאר, כל השיר הזה מתאר את המצב שבו יש לנו את כוח החסימה עם שלושת הטנקים תקוע בצומת קבטיה, וביניהם לבין כל החטיבה יש טנקים ירדנים וצריך לחלץ אותם. ובמבצעי החילוץ האלה נולדים המון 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 מעשים הירואיים, כמו למשל צבי. ולמה, על מה הם קיבלו צלש עם שני החבר'ה האלה? צבי מת לפני 4 שנים אם אני לא טועה, וגדי היום בלי יד מפגין בקפלה. אבל הם קיבלו צלשים על דברים מאוד מאוד מרשימים שהם עשו פה. צבי היה בעצם פינה פצועים מנגמש בוער, ברמה שהוא הגיע לקביעות דרגה 3, 60-70% מהגוף תוך כדי פינוי, וגדי פיקד על הפינוי גם אחרי שעפה לו יד. אז שניהם קיבלו את איתור הגבורה בסיפור הזה, ויצאו גם בחיים. זה הבית בשיר, אז נפגע המשוריין בתוכת בו האש. והמשוריין הזה, זה בעצם העלו לשם את כל הפצועים, ואז הוא נפגע ומתו שם 9. זחלד. סך הכל... זחלד. כן, זחלד. כן, זה בעוד נגמש, אז עוד לא היה נגמשים. זחלד מי זה, לא? בכל מקרה, בקרב הזה... בקרב הזה כולל בעצם החטיבה ממש במצב מאוד מאוד בעייתי כאן, ומי שמגיע לעזרתה זה שתי כוחות. אחד זה חטיבה נוספת, חטיבה 40 שמגיעה, ובעצם בעורף של חטיבה, של החטיבה הירדנית נוגסת בהם ומצליחה להטיש אותם בשטחי, בשטחים שאליהם יורדים להתרעננות, וחיל האוויר מגיע ובעצם עוזר לקרב הזה. החטיבה הירדנית מסוגה ומתחילה לברוח לכיוון שכם ולכיוון גשר אדם, וגשר הקשרים לכיוון ירדן, סליחה, גשר אדם. ואז החטיבה מתחילה לרדוף אחריהם, זאת אומרת, מתנהל מרדף, מגיעים בסוף בירדן, מפוצצים את הקשרים. וכשמגיעים לשכם, אז שם פחות, זאת אומרת, הקרב ממשיך. בירדן זה כבר חטיבה 10.
לא, אבל הם ממשיכים שם גם. לא, אלה שמפוצצים את הגשרים, זה חטיבה 10 פה. ואחרי זה בשכם בעצם, כשהם הטנקים נכנסים, זה הסיפורים המפורסמים שזורקים עליהם אורז, ובטוחים שזה הצבא העיראקי, אחד החיילים אומרים, מה פתאום, אנחנו מרוקאים. ובעצם לא מבינים מאיפה הגיע הצבא הזה, הצבא הישראלי שמגיע לכבוש את, כן, מגיע ממזרח. וכשהוא מגיע ממזרח, הוא בעצם לא נתקל בהתנגדות בעיר, רק כשהוא מגיע לפעתים, יש שם פלוגה ירדנית שמחכה לו, ומתחיל להתנהל שם קרב עם הפלסר של החטיבה. בקרב הזה נהרגים עוד 14 חיילים, כאשר 9 מתוכם זה מחיל האוויר שלנו, שלא מזהה, זאת אומרת, פה בשטח הפתוח הוא בעצם מאוד מאוד עזר, היה קל לזהות המטרות, בשטח הבנוי שם, כבר היה יותר קשה, ואחרי הקרב בשכם, בעצם אין יותר קרבות ביהודה ושומרון. אין יותר יריות, לא ברמאללה ולא בחברון. היחידי שירה זה הרב גורן על הדלת של מערת המכפלה, פחות או יותר. וכל הקרבות בשומרון, סיכום קרבות בשומרון. אין לנו עוד קרבות של כיבוש השומרון. כל השאר בעצם זה מין שעתה פנימה, ובירושלים הקרבות המפורסמים. בטח, בירושלים היו עוד הרבה קרבות. אבל אחד המפורסמים, כמובן, חיים יודעים לכתוב שירים. זה, אבל כל שאלה אם את הקרבות מצפון ירושלים, אתה מגדיר אותם שומרון או יהודה? איזה קרב יש בעצם ירושלים? לא, כל חטיבת הראל, שהיא הלכה מצפון לירושלים. איפה? ואיפה היה שם? הם הלכו כל זה, איך הוא זה? נבי סמואל. לא בשומרון, כי אני אומר עד ירושלים בעצם. אז זהו, שאלה שאתה מגדירים את זה עוד יהודה או... טוב, חברים. תודה רבה. נעמתם לנו מאוד. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.